פה היה בניין, איפה שהאתר בנייה זה של חברה שנקראה סינה סאונד, והסינה סאונד הזה היו עושים שם מיקס. אני באתי ב-72 לעשות מיקס לסרט שלי, עם הקופסה הקטנה שלי, עם הגלגלים של הסאונד והזה, ואחרי שגמרו לעשות לי מיקס יצאתי, ובמסדרון מולי בא הר של קופסאות. אמרתי הביגי זונט איזה הפקה, ושהתקרבתי ראיתי זה ג'ון ויין הגדול, ואמרתי לו מיסטר ג'ון ויין, what a pleasant surprise, יעני הפתעה. והוא אמר לי את מה שהוא אומר לכולם בסרטים וגם במציאות, הוא אמר howdy partner. יעני הלכתי לעשות מיקס וחזרתי שותף של ג'ון ויין. לא טוב? זה הוליווד.